אחד מ-25 החלוצים של אחריות חברתית, כך קרא לו, כינה אותו מגזין טיימס, ויזם השנה, כך הוא נבחר על ידי מגזין היזמים בארצות הברית. אז כשדניאל לובצקי ייסד את קיינד, מותג חטיפי הבריאות הצומח ביותר בארצות הברית, הוא היה מייסד, איש המחירות, אורז האריזות, איש המשלוחים וגובה הכסף. אז מאז התפתח, היום הצוות של קיינד מונה כ-500 איש. הוא הביא את החברה להישגים מדהימים ומכר עד כה יותר ממיליארד חטיפים בארצות הברית. במקביל, דניאל הקים את תנועת קיינד, שמבקשת להפוך את העולם לטוב יותר באמצעות מעשים טובים וגילויי נדיבות. זה כשלעצמו משהו מדהים ואנחנו נדבר עליו. מאיפה באמת מגיע הערך של נדיבות? איך חשבת לחבר נדיבות, kindness, kind, למוצר? פיזרוק זאת חברה שמנסה להתקיים קשרים כלכליים בין ישראלים, ערבים, טורקים כבר 26 שנה. יש לנו שיתופי פעולה חדשים וגם שקיימים 26 שנה. זה הופך להיות חברה מזון, ועשיתי המון שגיאות והיו לי המון כישלונות ב10 השנים הראשונות. זה הישראלים הם זכר ונקבה. אבל אחרי כל מה שלמדתי, שמתי לב שהיה הזדמנות לבנות מוצר חדש שהרגשתי שיש צורך בשבילי. אם יש צורך בשבילי, יהיה צורך למישהו אחר גם מוצר שטרי וטעים, שאתה יכול לראות מה שאתה שם בגוף שלך, שזה אמיתי, שזה באמת טבעי, nutritionally rich, באמת מזין, ובנינו קיינד, וכשרצינו שם לזה, רצינו, איך אומרים adjective? תואר. תואר? פועל. זה תואר הפועל. תואר פועל. יפה לראות שזה לא רק אני שלא יכול להסכים ולדבר עברית. adjective. רצינו את זה בעברית, adjective, that will describe a human attribute that could connect with the 3 pillars of our brand. To do the kind thing for your body, for your taste buds, and for your world. לעשות מה שקיינד לטייסט בוד שלך כי זה טעים, לגוף שלך כי זה משהו שמזין, שזה באמת אמיתי, וגם kind to the world. But in hindsight we figured out kind could describe that, and it was inspired by the example that my dad had said. אז אולי ניקח באמת ונסתכל על התיאוריה שאתה מדבר עליה בספר שלך, התיאוריה של גם וגם. בספר אתה מתאר איך אפשר לעשות גם עסקים וגם לקדם אג'נדה חברתית, אז התחלנו לדבר על זה בשם של המוצר, אבל איך עוד? קודם כל, kindness is the best example of גם וגם, כי שאתה עושה, אני עוד לא מצאתי מילה בעברית להגיד kind, כי זה לא נדיב, because that's generous, וזה לא אדיב, כי זה עדין, אז אני לא יודע בדיוק מה המילה, אבל יש לך. כן, אבל טוב לב למשל, זה נשמע נחמד, אבל זה נשמע גם כמו שאת הולכת on a date with someone, איזה טוב לב, הוא היה נחמד. You don't want to hear, you know, when you go out on a date and they describe you, הוא נחמד. You have no second date coming your way, you know, it's over. הוא היה נחמד, you know, he was nice, but I'm moving on. והבעיה שגם המילה kind, במיוחד את המילה nice, אבל גם המילה kind בארצות הברית, וגם אני חושב פה בישראל שכל אחד צריך להיות גבר,
it's associated with weakness. היום, אני אחזור גם וגם אני מבטיח in the honor of my mother. אבל משהו מאוד חשוב בחברה, בישראל, בארצות הברית ובעולם, זה להבין ש-kindness זה לא weakness. kindness לוקח המון אומץ והמון כוח. כי, אוקיי, להיות נחמד, to be nice, you can be passive. But to be kind, you need to be active. To be nice, a nice person doesn't bully somebody else. אתם מכירים את המילה bully? To be nice, someone nice doesn't bully. But someone kind, it's not just they don't bully, they stand up and they stop the bullying. Someone nice doesn't start a problem, but someone kind stands up to solve the problem. Someone kind sees a situation, they take the courage to stand up to help someone, to help society, to drive society. And in today's day and age, עם האתגרים שיש לנו בעולם, בכל מיני אתגרים, לא רק אנשים משוגעים של דאעש והקיצוניות האלימה והטרוריזם, אבל גם climate change וכל האתגרים שיש לנו. And with the increasing change in technology and all these challenges and opportunities, the challenges for humanity, אי אפשר רק לחכות ולראות מה יקרה. אנחנו צריכים להיות actors in our own lives and protagonists in changing the world. And so we need that kindness. ו-kindness, מה שכסומי על kindness, זה it really defines את הפילוסופיה של גם וגם. כי כשאני עושה kindness בשבילך, את מרגישה מאוד טוב, אבל גם אני מרגיש מאוד טוב. It's a magical way to increase happiness, כי שני הצדדים gain for it. והפילוסופיה גם וגם, אני עכשיו... אני רוצה לקחת אותך לעולם העסקי, כי אני חושבת שאתה מדבר על הלב של כולנו. אבל כאיש עסקים, אתה חי בעולם מאוד קשוח, מאוד כוחני. כדי להתקדם צריך to push your competitors aside. איך מכניסים את התרבות הזו של kindness לעולם של הביזנס וגם למוצר שלך? אני אתן לך דוגמה, אבל אז אחר כך את שואלת לי על גם וגם. אני אתן לך דוגמה על איך empathy ו-kindness help me potentially, זה עוד לא בטוח, אבל עם עניין של בין 60 ו-180 מיליון דולר שבוע. אני הייתי בפגישה עם לוקח או לקוח? לקוח שלוקח, הרבה ממנו. ואני הייתי כועס עם הלקוח שלוקח, כי הלקוח הזה הוא לקוח קשה, והם עשו דברים שלא אהבתי. וכעסתי מאוד, ואני בדרך כלל כבר לא הולך לפגישות עם לוקחים, לקוחות גם, ולא לוקחים וגם לקוחות. אבל זו הפגישה מאוד חשובה, אז ביקשו ממני הקבוצה של מחירות, הלך את ה-SVP של מחירות ואת ה-Account Head ואת ה-Business Development, היו 5 אנשים מחברה שלי ו-15 מהחברה האחרת, ונכנסנו, ולפני שנכנסנו, אני שמתי לב הלילה הקודמת שהרגשתי מאוד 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 רע על הקשר איתם. כעסתי על מה שהם עשו, הרגשתי שהם לא עשו מה שצודק, and they were screwing us בצרפתית אומרים. I'm very lucky that I found, that I connected that moment, ושמתי לב שאם הייתי נכנס and our presentation upon my guidance had been structured from those feelings, from defensiveness. אז אני ביקשתי מהקבוצה שלי, תכין לי את זה ואת הזה ואת הזה וזה, להראות להם ככה חזקים אנחנו הולכים להראות להם שהם לא יכולים לעשות את זה. אז תראה להם את זה, כמה כוח יש במותג שלנו ואת זה, כמה אוהבים את
נאמנים את הקהילה שלנו ונראה להם את זה, ולמה לא כדאי להם לעשות את זה, וכי זה, הכל that's how we had prepared the presentation. ואתמול, לילה לפני כן, שמתי לב, וואו, לא, אם אנחנו נכנסים לזה, we're going into battle, we'll be out of that account. אנחנו נפסיד אקאונט מאוד מאוד חשוב בשבילנו. וכשהיינו באוטו בדרך לפגישה, אני דיברתי עם הקבוצה שלי, אמרתי, שמתי לב על זה, ומאוד מאוד סוכן, אם אנחנו נכנס עם הפרספקטיבה הזאת, ועם ההרגשה הזאת, זה יהיה הרגשה באווירה, ואנחנו הולכים להפסיד את העסק שלהם. אז שמנו לב מה הפרספקטיבה שלהם, וחשבנו, לפני שהתחלנו לעבוד איתם, לא היה לנו את העסק הזה, וחשבנו איך אנחנו יכולים להרגיש, להודות אותם בצורה אמיתית ואותנטית, לא פולס, באמת, בוא להרגיש את זה. Let's feel the excitement, let's feel the gratitude about what they've given us. Let's understand their perspective, and then let's explain the excitement about where we're going. ופגשנו איתם, שמענו אותם, לפני שהתחלנו לדבר, שזה קשה לי, כי מקסיקני, יהודי, מעורר תשוקה, אתם יכולים לראות, אני יכול לדבר הרבה. היא אומרת, כן, אני רואה. ושמענו אותם, והבנו אותם, לקחנו את הפרספקטיבה שלהם, ואז היינו יכולים להסביר את הפרספקטיבה שלנו. We didn't give up any, לא ויתרנו כלום, בההפך. המטרות שלנו היו הרבה יותר אפקטיביים, כי הבנו מאיפה הם באים, הסברנו שאנחנו מבינים את זה, we even were honest על what we did wrong, ואחרי זה הסברנו למה המותג של, רק בקונטקסט הזה הסברנו למה אנחנו חזקים, וביחד יכולים להיות חזקים ביותר, ואני חושב שבמקום להפסיד עסק מאוד מאוד משמעותי, בנינו בסיס שהעסק הולך להיות 2 או פי 3 פעמים יותר גדול. עוד לא יודעים כי יש פגישה בשבוע הבא להם לקחת החלטה. אם אני מדבר איתך השבוע, אולי אני אגיד לך, הייתי טועה, אבל בגדול אני 100% משוכנע שאמפתיה עוזרת לבנות אורך, כי אתה מבין מאיפה בא הצד השני, ואז אתה יכול להיות חזק. זה לוקח כל כך הרבה כוח ואומץ, שבמיוחד שאתה מרגיש being threatened. אני חושב שאמרתי דוגמה של אשתי פעם האחרונה, שאני אוהב את אשתי, זאת אשתי, יש לי 4 ילדים איתה, אבל שהיא ואני in a fight, מאוד קשה לי להבין הצד שלה, ושמתי לב כמה מעניין זה שהאישה שאני הכי אוהב בעולם, מאוד קשה לי לשים את עצמי בנעליים שלה, כי יש לה אבל גם כי מאוד קשה לכולנו. I know she could have been a comedian in her life אחרת. כל כך הרבה כוח פנימי to get outside of our zone of comfort and try to understand the other side. אבל כשמצליחים, we can solve so many problems, not giving up our perspective, but creating it. אנשי עסקים, יש להם אמפתיה גדולה, ולא לכולם, יש טרומפ, אבל להרבה אנשי עסקים יש. אז זה בעולם העסקי, כשאתה מתמודד עם אנשי עסקים כמוך. אבל איך מעבירים את ה-kindness, את האמפתי, לקהל רחב, לכל קהל הלקוחות שלך? איך אתה מעביר את זה דרך המוצר שלך, דרך השיווק שאתה עושה? זה נראה לי צ'אלנג'. כן, זה צריך להיות אותנטי, וכמו המשימה שלנו זה to do the kind thing for your body, for your taste buds, for your world. להיות נדיב, להשתמש לטייסט בוד שלך, שיתום יפה, שזה will taste good. To do the kind thing for your group, זה אנחנו מבינים מה לעשות, זה צריך להיות nutritionally rich, שקדים, דברים באמת באמת שמזינים אותך. למד. פעם האחרונה היה לנו בכנס הזה בעיה עם המילה הזאת. אבל
to do the kind thing for the world, to inspire kindness, זה אתגר אמיתי, כי מה שעושה את הקסם שאמרתי קודם, שאני עושה משהו טוב לך או אתה בלי, שנינו מרגישים טוב, הבסיס של זה שזה אותנטי ואין לזה מטרה אחרת. אם אני אומר לך, תהיה נדיב איתו, אני אתן לך $20 אם אתה תהיה נדיב איתו, זה מלוכלך, זה it destroys the magic of that. אז how can you inspire kindness in an authentic way without undermining it? אז אחרי 12 שנה שאנחנו עושים social experience בתחום הזה, שמנו לב שהתמריץ צריך להיות לעשות טובת למישהו אחר. אני לא יכול לתת לך תמריץ ישר לטובתך, כי אז זה לא, it undermines the purity. אז מה שאנחנו עושים זה, קודם כל, we don't interfere with the kind act. אז למשל את הכרטיסי של kind, יש לנו 3 או 4 דברים שאנחנו עושים היום שאני חושב שעובדים, אבל יש לנו הכרטיסי האלה שגם זה קיים היום באתר אינטרנט. אם מישהו עושה משהו טוב לכם, אתם יכולים להשתמש, אבל they have to live in the United States, כי אנחנו רק עושים את זה עכשיו בארצות הברית, אבל אתם יכולים להיכנס פה ומישהו שולח לך משהו יפה, עושה משהו יפה לכם, you can go to howkindofyou.com and you can reward them, אבל הכי נחמד שזה בצורה אישית, ואם אני במקום של קורא לי יותר, כי אני רואה את זה כל יום, זה בסובווי בארצות הברית, שאני רואה מישהו שעושה משהו נחמד, שהוא עומד בשביל מישהו אחר, או he carries a stroller למישהו אחר, אז אני אומר, וואו, זה היה מאוד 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 נדיב, מאוד עדין או נחמד. הנה פה כרטיס, you're kind awesome, תלך לאתר אינטרנט ואנחנו שולחים לך 2 kind bars, אבל גם נותנים לך דרך להמשיך עם זה, שאתה תראה שמישהו היה נדיב לך או למישהו אחר, אתה גם יכול to celebrate it. ומה שנחמד על התהליך זה, we don't interfere with the act, זה כבר קרה, ואחרי שזה קרה, אתה נכנס ו- you celebrate it. ודרך שני זה בשבילך. תודה. It's very kind of you. You're being very kind. כמה אנשים כבר מסרו כרטיסים כאלה? אני לא יודע מילה על הכרטיסים, אבל בגדול גם בדיג'יטלי ובכרטיסים יותר מ1,000,000. אבל הדרך השני שאנחנו עושים Inspiring Kindness, קוראים לזה Kind Causes, כל אחד יכול להיכנס לאתר אינטרנט, גם cause, is there a rule for it being American or it could be Jewish? Anyway, you can find out, go to kindcauses.com, ואתה, if יש משהו שחשוב לך, יכול להיות תנועה או עמותה, או יכול להיות בן אדם. כל אחד יש לו פרויקט שהוא רוצה שהאוכלוסייה ילך אחריה, והוא אומר, זה מה שאני רוצה לעשות, לעזור ילדים אוטיסטים, לעזור clean up a beach, anything that you care about. והדרך שאנחנו בוחרים את ה-cause זה whichever cause inspires the most kind acts. You can vote for what you are attracted by pledging a kind act. So כל אחד יכול להגיד, אני אהבתי את זה, I voted by pledging that I'm going to do this, or I did this in its honor. And the cause that inspires the most acts triggers a donation, תרומה שלנו בסופו של חודש, וגם אנחנו עוזרים, כל הקהילה שלנו עוזרת באיזה שיעורים, in different ways, את המטרה הזאת. והדבר שלישי שפיתחנו השנה הזאת, קוראים לו Kind People, יש אישה שקוראים לה אלן דג'נרס בארצות הברית, she launched it with us, ואריאנה הופינגטון וג'ייסון אלכסנדר שהוא ג'ורג' בסיינפלד, ו5 אנשים מאוד מכובדים, השופטים של זה, ואנחנו נותנים $1,000,000 לאנשים שלא מצפים את זה ולא יודעים את זה. We surprise, you can be nominated, but you cannot nominate yourself, אנחנו מחפשים את האנשים שבאמת לא מחפשים את הכבוד, and then we surprise them עם מתנות של $100,000 $500,000 לעשות יותר טוב בעולם ובחיים שלהם. דניאל לובצקי, קודם כל תודה רבה. הארוחה הפעם הייתה
טובה עוד יותר. אתה מעורר השראה, ואני רוצה להודות גם לכם שבאתם והייתם איתנו, ועד הפעם הבאה. אז תודה רבה. תודה לכם.